אבל הוא עשן, יושב פה בחדר ומגלגל, מחכה לעוד חבר סטלן. למה זה צריך להיות כזה קשה? מסביב הכל שורץ פה, מאמינות שיתפסו אותי, כי יש לי חומר איכותי. מהישיבה נשכח, לא זה לא קרה, תוך יומיים חזרנו בחזרה, לא נשכחים ולא ניסו, כולם יודעים להם אבל כזה כמו שחסה חלפה שלך עוד סיגריה לפתיים עד שניפול מהרגליים. כל לא כזה נורא, יש אותי שיופי לא נגמרה, סניה ותוקה שם כל תמיד מלך שאני יגן השולחן אתה עדיין באמצע התופן שבאור מגן לתוגלה אתה עושה במשות המתאלה במקום לבוא איתי קצת לנגן אתה פותח בדריית וישראל חבר'ה מעשים וחדישים את אותו המחזור קולי תתפלאו על הפסר זהו את החופר תריב את זה